באוגוסט 2017 יצאה תוהר דוד, עתודאית בת 19 מבאר יעקב, למסיבת טבע בדרום. במהלך המסיבה היא התמוטטה, אבל המארגנים שנאשמים בהריגה לא הזעיקו אמבולנס כדי שלא יסגרו להם את המסיבה, שאורגנה באופן לא חוקי. בזמן שתואר מאושפזת בבית החולים סורוקה, התקשרה דודתה לצעירה שרקדה במסיבה כדי להבין למה אף אחד לא טיפל בה. שתי בנות מהקבוצה שלי טיפלו בה, דיד שלי טיפל בה, עוד אחד מבוגר שהיה שם טיפל בה. מה זה, כאילו נתנו לה מים וכאלה? ניסו לתת לה מים, ניסו לדבר איתה, ניסו לתקשר איתה, ניסו כאילו לראות מה קורה, היא גם לא נתנה. ציינו להתקרב אליה, ניסינו לדבר איתה, ניסינו. הצעירה המשיכה להתעקש שתוהר קיבלה טיפול במקום. כנראה היא נפלה. היא נפלה וקיבלה מכה בראש. כנראה היא קיבלה את המכה במקום הלא נכון, במקום שלא היה צריך להיות. ומשם לקחו אותה. את ראית אותה בסביבות, מתי לקחו אותה? בשבע וחצי? בסביבות שמונה וחצי. ולקחו אותה עם גם הרכב? גם לקחו אותה... כן, באו לקחת אותה עם הרכב. ואת כאילו בטוחה זה... לגבי השעה? אני אגיד לך מה, ב-11 סגרו, בסביבות, כן, 8:30, גג 9 כבר הייתה כאילו בחוץ. הרכב שהצעירה מדברת עליו הוא טנדר, שבו השאירו מארגני המסיבה את תוהר במשך 4.5 שעות. שלומי פשרל ולאון בגיו מארגני המסיבה, ועומרי חיון, כרטיסן במסיבה וסטודנט לרפואה, התקשרו למדה רק ב-10:30. ראיתי את שלומי רץ כאילו לכיוון שלה, ראיתי אותו עם המאבטחים שניסו לטפל בה, כאילו היה סביבה הרבה אנשים שניסו לטפל בה. המאבטחים היו שם, החיי היה שם. אז מישהו אחד לקח אותה או... לקחו אותה, אם אני זוכרת נכון, המאבטחים ושלומי כאילו. ולקחו אותה, לא ראיתי אמבולנס, ראיתי רכב. אין לי שום ספק שהתנהגות אחרת של אותם מארגני מסיבה, יותר תשומת לב, עמידה על הכללים, עמידה על הפרטים הקטנים, הייתה מביאה אותה לקבלת עזרה ראשונה, שבסופו של דבר סביר מאוד להניח הייתה מצילה את חייה. ולאורך כל הזמן הזה, תוהר הייתה לגמרי לבד. אבי, אביה של תוהר, התקשר מיד לאחר המסיבה לחברה טובה שלה, זו שבאה איתה לשם, כדי לשאול איפה כל החברים היו, בזמן שתוהר פרקסה למוות. חמש במוקר גם מסיבה? עד 11:30 לא מצאנו אותה, אף אחד לא תיאר לעצמו שקרה לה משהו. אבל אתם רואים, אתם לא מוצאים בחורה, היא לא עונה לכם, לא כאילו לא קופץ לכם לראש? חיפשנו אותה בכל מקום כאילו שרי, באמת, אני חצי שעה הליכה משם. מחר בבית המשפט המחוזי בבאר שבע ייפתח משפטם של שלושת הנאשמים בהריגה.